שמואל עולה לשידור. שמואל הוא איש נדל"ן, הוא גר אהלן שמואל, ערב טוב. מה שלומך? מצוין, מה שלומכם? בסדר גמור, אנחנו מאוד סקרנים לשמוע את מה שיש לך לומר על מצב הנדל"ן בקריית עקרון ובכלל. בבקשה תציג את עצמך, מה העיסוק שלך, מה התפקיד שלך, מה ההתמחות שלך, ונעבור הלאה. ערב טוב, כיף להיות בשידור. שמי שמואל בן נון, בן 61, מכפר בילו, יועץ ומשווק ומגשר בנדל"ן, בעלים של הנדל"ן שלי מזה 6 שנים ו10 שנים בתחום. ההתמחות שלי זה השכרה, מכירה, שיווק וקנייה של דירות, נכסים ובתים בקריית עקרון ובסביבה, עד השפלה. כל מי שרוצה עזרה, אני נותן שירות של מהטלפון הראשון, מוודא צרכים, ליווי בבנק אם צריך, ליווי במשכנתא, בקרוב זה יהיה חלק מהעסק. כרגע אני נעזר באנשי מקצוע, וכמובן ליווי בעורך דין לכל העסקה. שמואל, אתה יכול להגיד לנו איך מצב הקורונה משפיע על הנדל"ן באופן כללי ובעקרון בפרט? האם המחירים עולים, יורדים, של ההשכרה, של הקנייה? כיום יש קצת בלבול לתושבים בכלל, בגלל שהממשלה לא עוזרת לנו להחליט, ולכן יש האטה של הקונים, הם פשוט יושבים על הגדר ומחכים לראות מה יקרה. הטלוויזיה, המדיה משדרת ירידת מחירים גבוהה, בפועל יורד בין 2-5%, ואולי עוד 20-30 אלף שקל בסגירה. חלק מהליווי שלי זה התאמה למחיר ולמציאות. שמואל, אתה יכול לשתף אותנו אם יש איזשהו צפי של בנייה בקריית עקרון? שמעתי שיש איזו שכונה חדשה בתוכניות, זה נכון? א', זה נכון, זה חלק מהתחדשות העירונית הכללית. במזרח זה על חשבון הקרקעות שאתם מקבלים מכפר בילו וגני יוחנן, שם תהיה שכונה גדולה. חלק מהשכונה זאת תהיה שכונה גדולה, בין 2,000 ל-4,000 איש. תהיה יציאה מתוכננת מהדרך המנדטורית בין גני יוחנן לכביש 40. מהצד השני תהיינה עוד 2 יציאות לכיוון 411 ולכיוון 40 מעקרון 2000. ובמרכז העיר תהיינה גם כן מגדלים באזור וייצמן, כמו ששמעתי יש גם עצומה שמה של בין 6 ל-9 קומות. בשכונה זה יהיה בין 13 ל-17 קומות. איך המגדלים מסתדרים עם תל-נוף? בזמנו תל-נוף לא אישר לבנות לגובה בגלל המטוסים. התגברנו על הבעיה הזאת? אכן כן, אם את שמה לב, המסלול השקט זה בדיוק האזור של השכונה החדשה המזרחית, ולכן זה מסתדר, זה זז קצת לכיוון בית אלעזרי, ולכן הם מנמיכים נומך לנחיתה שם. אוקיי, שמואל, האם בעקבות הבנייה של השכונה החדשה מרכז העיר ייפגע? לא, חלק במקור ההתחדשות העירונית הייתה תמ"א 38, שזה הריסה ובנייה, היה תכנון. הבעיה שהתשתיות מאוד יקרות, ולכן העיכוב של השנים כן נעשה, לא נעשה, ואז הם שמו גז על הנושא של השכונה החדשה, כי זה מה שיביא את הכסף לעקרון, ובמקביל עושים הרחבה של הנחל, ומעבר ל-411 יהיו פארקים ומאגר מים. יפה, תודה שמואל. לסיום, מה יש לך לומר? יש לך דקה לסיום. כן, אז אני רוצה קודם כל לתת במבצע 1.5% כולל מע"מ לתושבי עקרון, 100 הראשונים מהשידור שיבואו,
באהבה ובשמחה. אני רוצה גם... כן, ואני רוצה להוסיף גם עצם זה שאתה בא ליועץ מקצועי שנותן לך שירות מההתחלה ועד הסוף, זה נותן הרבה כוח. השם העסק שלי הוא הנדל"ן שלי, אני הבעלים שלו, ואני בא מתוך תודעת שירות גבוהה מאוד. יפה מאוד, אז זה באמת להתחבר אליך, זה עסקת חבילה, אתה נותן כיסוי מקיף ללקוח מאלף עד תף בנושא של הנדל"ן. בדיוק ככה, אם אפשר לתת את המספר טלפון בשיתופית, או להגיד אותו. יופי, גם כן נכתוב את הטלפון. התושבים פה רושמים, הם שואלים את שמואל שאלה, האם בילו לא נותן בעצם לאקרון כסף רב? האם בילו זה לא המקור הכנסה של אקרון? אם תוכל טיפה להרחיב על זה? אוקיי. אם אתם זוכרים, חבצלת הצעירה ניתנה, זה היו שטחים של בילו, ולכן גם בילו סנטר נקרא ככה. עכשיו, חלק זה היו הרחבות הראשונות למעשה, ההרחבה הנוספת היה בילו סנטר בעצמו, פלוס מרכז העיר, אם אתם שמים לב, באזור של הרצל, האזור של האתיופים, האזור של היציאה לכיוון בדירן, שכנראה גם זה יזוז, ואז יתפנה עוד שטח מסחרי. מבחינת תושבי העיר זה רק ישפר להם את איכות החיים, הבניינים הטרומיים מיועדים להריסה ובניית מגדלים גדולים, לכן הייתה עצומה באמת שהם פחדו, הם לא ידעו האם אנחנו יתייחסו אלינו, האם ישכחו את מרכז העיר. כל מה שאומרים מההתחלה ועד הסוף בליווי, הייתי בחלק מהוועדות, אומרים נטו השכונה החדשה תשפיע על התשתיות של אקרון, אי אפשר אחרת כל מרכז העיר יוצף. שמואל, תודה רבה, באמת הערת את עינינו והחכמנו מבחינת נושא הנדל"ן. תודה רבה על הטיפים שנתת, תודה רבה על המבצעים שאתה עושה למאזינים שלנו, זה באמת מחווה מאוד יפה. אני רוצה להזכיר למאזינים שלנו לכתוב אני בתגובה, שנראה שאתם כאן, שנראה שיש התייחסות. בהמשך עוד יעלו לשידור גם מנהלת המתנ"ס שתספר לנו על